שלום לכולם, כאן אייל. היום אני רוצה להראות לכם איך להוריד אפליקציות שעולות כסף בחינם באנדרואיד. אז צריכים את האפליקציה וישר מרקט, האפליקציה הכחולה עם וי. אוקיי, אז כשאתם מורידים אותה, כמו כל אפליקציה, אולי יש חלק שמכירים, אפשר לכתוב מה שבא לנו. נגיד ניקח את האפליקציה הזאת, היא עולה כסף. אני כבר התקנתי אותה אבל היא לא עבדה משום מה, אולי לא היה לי מספיק מקום או משהו כזה. אמור להתקין, גם עשה לי בעוד אפליקציה ובעוד אפליקציה אחרת, אבל יש לי תחושה שעכשיו זה באמת התקין את זה. אוקיי, הנה זה התקין את הבלונס TV5, פשוט לא היה לי מספיק מקום. אז אתם פשוט, זה די משחק טוב. אני יכול להגיד לכם שאני יכול לעשות איזה סרטון אם אתם רוצים, ואולי אני אשאיר את זה גם בטלפון שלי. אוקיי, אז נגיד יש כל מיני תמונות, כל מיני אפליקציות שאני יכול לחפש לי ולהוריד אותם. אז אם נגיד אני מחפש כל אפליקציה שעולה כסף, אני יכול להוריד אותה, כמו בלונס TV5, אני אראה לכם שזה באמת עולה כסף, שלא תגידו, זה בחינם, אתה סתם עובד עלינו, יש שקרן. תסתכלו, בלונס TV5, זה אומר לי מותקן, אבל זה בחינם, זה אומר לי שפה הוא מותקן. אתם אומרים בטח וואו, אתה מנסה בכוונה. אז אם אני אסיר את זה, אתם רואים שזה עולה 11.90 שקל. אם אני אלך לווישרט, זה אותו בלונס TV5, רק שזה עם אותיות קטנות, אבל גם זה עם אותיות גדולות עכשיו, פשוט אני כתבתי עם אותיות קטנות, אבל זה מצא לי עם גדולות. אני עושה אינסטול, בהתחלה זה לא אינסטול, זה עושה לכם פוש כזה או פאש, ואתם מחכים, כמו ההורדה, ואני עושה הבא, כן, או שאני פשוט מחליק למטה, לא חשוב. ועשיתי סרטון קודם ומחק לי. מי שיודע למה הפרסומות האלה, שיגידו לי בתגובות, כי אני ממש שונא אותם. אז בואו נפתח אותם, רק שתראו אם זה עובד, ושלא סתם זה כאילו סתם אפליקציה שמזייפת דברים, ואז תגמור את הסרטון מהר ובולה. תתחברו אם אתם רוצים, אני לא הולך לשחק בזה, אז אני לא זה. ואחרי הסרטון הזה אני אעשה סרטון של איך לפרוץ משחקים. רואים זה עובד, והכל טוב עם זה. באמת, אני לא ניקח עכשיו לעשות פליי וכל אלה, אבל זה באמת עובד. אתם רואים, אפשר לעשות פה X, וזה באמת עובד. אוקיי, הבנתי. זה, אתם צריכים לחכות, זה שאולי אין לכם אינטרנט. הנה, אין לי כל כך הרבה אינטרנט. אתם צריכים אינטרנט בשביל המשחק הזה, ואז זה יעבוד. חכו. גם ככה היה לי בהתחלה, אבל זה, אתם תמצאו דרך לסדר את זה. וזה רק במשחק הזה, יש את הטעינה הזאת, אפילו באמצע משחק זה עושה לכם את זה. ויש לך אחד בחינם עם זה. מה? שנייה, צריך אינטרנט בשביל המשחק הזה, אבל אני אומר לכם זה עובד. ותחפשו אפילו משחקים אחרים, וזה יעבוד לכם. בבקשה תאמינו לי. ואם אתם מכירים את זה, אפילו חבר שלי דודי קלאש, קוראים לו דודי, הוא חבר שלי, הוא שכן שלי, והוא גם חבר שלי, הוא גם בבית ספר שלי. אוקיי, חפרתי לכם מספיק. אני ממליץ על הערוץ שלו, יש לו ערוץ ממש טוב. אתם יכולים להיכנס, יש לו כמעט 20 רשומים. עכשיו, אם לי יהיה 20 רשומים, שיש לי בינתיים 2, חרוז. אז אני אעשה פייסקאם, למרות שזה קצת רשומים לפייסקאם, אבל עדיין זה ממש הרבה לי. אז תיכנסו לערוץ של דודי, תראו, יש אצלו קלאש רויאל, דברים כאלה, כל מיני דברים של זה. עכשיו אני אמחוק את זה כי לא ממש בא לי את זה, אלא אם כן תגידו לי שאתם רוצים שאני אעשה את הסרטון בתגובה. אוקיי, מקווה שנהנתם. אחרי שהסרטון הזה יעלה, אתם תראו את הסרטון של הלאקי פייצ'ר, שזה התוכנה שפורצים את המשחקים. אני אסביר לכם הכל בסרטון הזה, נתראה בסרטון של הפריצה.